היום אנחנו נלמד בצד דף ל"ה, נסיים את הפרק הרביעי ונעבור לפרק האחרון במסכת. הרישום כבר לסיום, באתר שלנו אפשר למצוא את זה ממש איך אומרים, בהום פייג' קצת יורדים למטה ואפשר למצוא את הלינק להרשמה. הלימוד השבוע מוקדש על ידי אליאנה גורפינקל לעילוי נשמת סבתא אליסה ונטורה בת משה ולאה, ועדף היום לרפואת חיה שרה בת רייצה. עכשיו אנחנו נחזור לאיפה שהיינו בסוף הדף הקודם. בעצם מה שראינו במשנה, בלמד א' למטה, שאומר רבי אליעזר, שעומד אדם על המוקצה ערב שבת בשביעית, ואומר מכאן אני נוטל למחר. כן, אז בואו נתמקד כרגע ברבי אליעזר, נחזור אחר כך לחכמים. אז הוא אומר, בעצם אני יכולה לעמוד ליד המוקצה ולהגיד איפה שהפירות מתייבשים, ולהגיד, אם זה ערב שבת בשביעית, שאז אין בעיה של מעשר, ואומר, מכאן אני אוכל למחר, ובעצם הם ראויים, הוא יכול ללכת ולאכול, למרות שלא נגמרה מלאכתו, הוא קובע שבעצם אני רוצה לאכול. אז עברנו לנושא של מעשרות, וניסינו, ראינו שיטה שבעצם, שזה רב נחמן, רב נחמן ענה לרבה, שכן השאלה הייתה, שבת, האם שבת קובע למעשר בדבר שאין, לא נגמרה מלאכתו. וכאן אומר רב נחמן, שאם קבעתי לאכול אותם בשבת, הרי זה אומר שקבעו למעשר, ואני חייבת לעשר אותם, אפילו אם אני לא אוכלת אותם בשבת, כשנגמרה השבת, הרי כבר קבעתי אותם למעשר. מרזותך מנחסה להוכיח את זה ממשנתנו, והיינו באמצע הניסיון להוכיח, היינו בעצם בדחייה של דבריו. אז הוא בעצם אומר, הנה, רואים את זה מהמשנה. כי עומד אדם על המוקצה, ערב שבת, מה רואים? רק בגלל שזה שביעית, מותר. אם לא היה שביעית, היה צורך לעשר, אז מכאן אפשר ללמוד שבשאר ימות, בשאר שנות השמיטה, בעצם הזה, כשלא שמיטה, הרי אי אפשר להגיד כזה דבר לפני שבת, כי אני לא אוכל לאכול אותם בשבת, כי הם חייבים לעשר אותם קודם. אי אפשר לעשר בשבת. ולכן הם מניחים, כרגע בר זוטרא אומר, משום ששבת קובעת. עכשיו הגמרא דחתה, ואני רוצה לחזור לדחייה ולהסביר את זה בצורה יותר טובה ממה שהסברתי אתמול. הגמרא אומרת, כאילו אני אסביר את זה באותה דרך, אבל איך הגענו לזה אני לא בדיוק הבנתי מספיק טוב אתמול, ועכשיו אני חזרתי על זה ומבינה יותר טוב, אז עכשיו הם אומרים לא, שנהתם כיוון דאמר, מכאן אני אוכל למחר קבלי ילווה. הם אומרים, זה לא ששבת קובעת במשנה, מה קובעת? זה שאמרתי, למחר אני אוכל. ואז הגמרא אמרה, אז אם כן, אין שום חידוש בזה שזה שבת. הרי אפשר להגיד, כל יום מישהו קובע, אם רצו ללמד הדין שקובעים למעשרו, אז היו יכולים להגיד, כל יום. אז אפילו בכל נעמי, אז מה הם אומרים? לא, דווקא נקטו בשבת, וזה מה שאני מתקשיתי טיפה אתמול. הם אומרים עכשיו, זה שכתוב בשבת, זה בא ללמד הלכה אחרת. Okay? וכאן זה קצת מוזר ו... באמת המפרשים קצת מתקשים עם זה, איך מוכיחים. אבל הם אומרים כך, כמה שבלן, דטבל מוכנו עצר שבת, שאם עבר ותקנו מתוקן. Okay, מה זה אומר? זה בא להגיד שאם משהו טבל, זה הסברנו טוב, אבל השאלה איך הגיעו לזה היה קצת מסובך, זה שמשהו טבל בכניסת שבת, זה לא אומר שזה מוקצה. למרות שבשבת אסור לי לעשר, והיינו חושבים שזה מוקצה, באמת זה לא מוקצה, וזה מה שהמשנה רצתה להגיד, שאם עבר ותקנו זה מתוקן. בעצם, okay, עכשיו איך מגיעים לכך מהמשנה? אז בואו נסביר קודם את הדין, אז נסביר איך מגיעים מהמשנה. בעצם מה שהם מתכוונים להגיד זה די פשוט. יש לי אוכל שלא מוסר, לא משנה אם זה במוקצה, לא במוקצה, כן, זה לא משנה. זה דין כללי לגבי טבע. טבע בכניסת שבת, למרות שאסור לי לאכול עד שאני מעשר, ואסור לי לעשר בשבת, הרי זה לא מוקצה אבל. מה זה אומר זה לא מוקצה? מה זה רלוונטי? אם בטעות או במכוון עברתי על איסור דרבנן של לעשר בשבת, ואני מעשרת את הפירות, מותר לי לאכול אותם. זה ההלכה עכשיו, זה קצת
רחוק מהמשנה, אני אגיד, כי המשנה דיברה על מקרה ספציפי, שמישהו מגיע למוקצה, כן, ואומר, מכאן אני אוכל, וזה ערב שבת שביעית, כן, ואומר, מכאן אני אוכל, אז זה הדין במשנה, שמותר לעשות כזה דבר. והם אומרים, בעצם, לפי הדין עכשיו, שהם מבינים נגד מרזוטרה, שמרזוטרה ניסה להוכיח, הנה, רואים שבת קובעת למעשה, לכן רק בשביעית זה אפשרי. באו ואמרו, לא, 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 זה לא שבת שקובע, זה האמירה שלו. אני רוצה לאכול מכאן, זה מה שקובע. ואם כן, אפשר לדבר אפילו ביום חול, אז למה דווקא דיברו על שבת? כי רצו ללמד הלכה אחרת, בעניין זה, שאם אני עושה את זה בשבת, ובואו נגיד, למרות שזה דיבר על מקרה שלא חייב במעשרות, לכן זה גם קשה, זה בא ללמד על מקרה שכן חייב במעשרות, וזה בא ללמד שאם לא היו מוסרים, זה לא היה מוקצה. איך לומדים את זה מהמשנה? אז יש כאלה שמסבירים שבגלל שהמשנה לא נקטה את הלשון, הרי זה אינו מן המוכן. לא דיברו על, כן, לא אמרו, הרי זה אינו מן המוכן, ולא דיברו על הלשון של מוקצה, אלא שאני יכולה להגיע לכך. הם מניחים מכאן וכאן זה הקביצה, זה ממש קשה להבין, אבל הם אומרים, בגלל שזה לא מנוסח ככה, אלא שפשוט מתירים את זה באכילה, כאילו מתירים לי להגיע, ולא אומרים, זה מן המוכן, כן, אם היו אומרים, זה מן המוכן, היינו יודעים שזה לא מן המוכן, אם זה לא מאוסר. ולכן, זה שלא נקטו בלשון הזה, בא ללמד שאפילו אם לא מאוסר, וזה שנה שצריכים לעשר, הרי אנחנו עדיין יכולים להגיע לדברים האלו, במקרה שעברתי ואיסרתי, כן, אז מותר לי לאכול. כן, אז זה קצת רחוק, והפרשנים באמת התקשו על הקשר בין המשנה, כאילו איך מדייקים כך מהמשנה. עכשיו הם ממשיכים אבל, ומנסים, שוב ינסו להוכיח שמרזוטרה צודק. שמרזוטרה, שוב, מרזוטרה, אני רוצה להחזיר אתכם כל הזמן לנקודה העיקרית. מרזוטרה ניסה להוכיח את דברי רב נחמן, ששבת קובעת למעשר, אפילו אם לא נגמרה מלאכתו, כן? שוב, יש לפירות שלא נגמרו מלאכתם, זאת אומרת, הם לא חייבים במעשר. אבל אם אני קובע לאכול אותם בשבת, הרי זה קובע אותם לחיוב מעשר. ניסינו להוכיח מהמשנה, רמר זוטרה ניסה, אמרו, לא, המשנה דיברה באמת גם ביום חול, והעיקר כאן בגלל שהוא אמר את האמירה הזאת, מכאן אני הולכה. עכשיו הם ידחו את זה, יגידו רגע, אם זה כל הפי משהו קובע בפה שהוא אומר, מכאן אני אוכל למחר, הרי יש בעיה כאן בדברי רבי אליעזר. כי מה אומר רבי אליעזר? ברגע, בעיקרו, מה שהם מנסים להגיד, שרבי אליעזר לומד מכאן, שהאמירה שלי קובע למעשה, זה שאני קבעתי, אני רוצה לאכול מכאן, רוצה לאכול מכאן, זה קובעת את זה למעשר, ומה זה אומר אם כן? מה אם אני לא אוכלת את הכל בשבת? הרי למוצאי שבת, אני גם חייבת לעשר אותם לפני שאני אוכל אותם, כי כבר קבעתי אותם, כבר נקבע עליהם דין מעשר, בגלל שאמרתי, מכאן אני אוכל למחר. אז הם אומרים, אבל רגע, הרי והלא מותרו חוזר. עכשיו מה יקרה? אני לא אוכל את כל הפירות, כן אמרתי, מכאן אני אוכל מחלק מהפירות. אז יישאר עוד פירות. עכשיו, ממה שאמרנו, בדברי רבי אליעזר, בכדי לדחות את דברי מרזוטרה, ושמין עלי לרבי אליעזר דאמר, כל אחד המותרו חוזר לו קבע. הרי, לפי מה שהסברנו, לפני שאפילו נקרא את המשפט הזה ונסביר, לפי מה שהסברנו עד עכשיו, בגלל שהוא אומר, מכאן אני אוכל, הרי הוא קובע אותם למעשה. ואז זה אומר שכל הפירות האלו, כרגע אסור לאכול אותם עד שמעשרים, אם זה שנת מעשר, שוב אם זה לא שנת מעשר, הרי לא משנה, אבל אנחנו ניסינו להסיק מכאן, שאם זה שנת מעשר, שנה שחייבים במעשר, הרי חייבים לעשר את כולם, אפילו מה שנשאר, מה שאני לא אכלתי בשבת. ואם כן, שמין אלה, וזה מקרה שהמותר, מה שישאר עכשיו, יישאר בגג, כן, הוא לא אוכל את הכל, ויהיה חייב במעשר, אבל רגע, שמין אמר לרבי אליעזר, למדנו ממנו שהוא אומר במקרה אחר, כל אחד מותרו חוזר לו קבע. אם יש לי, אני אוכל חלק, ואז מחזיר חלק, כאילו אני לוקחת חלק, נראה עוד שנייה מה המקרה, ומחזירה. הרי מה שאני מחזירה לא קבע למעשרות. כי בואו נראה את המקרה. תצנן, כתוב במשנה. הנוטל זיתים מן המעטם.
כמישהו לוקח זיתים, איפה ש... עכשיו היו שמים את הזיתים בתוך החבית או משהו, לא בדיוק חבית, אבל באיזשהו מקום, כולם ביחד בכדי להתרטב, כאילו כדי שיתרחקחו, ואפשר להוציא את השם. אז זה מצב בלי, לפני גמר מלאכה. טובל אחת אחת במלח ואוכל, אז אם את רוצה לקחת זיתים מן המעטן ולהתחיל לאכול אותם, אפשר לטבול אחת אחת במלח ולאכול. אחת אחת, כן? בלי לעשר. ואם טבל ונתן לפניו עשרה, חייב. אבל אם הוא, במקום לטבול אחת אחת במלח, אלא טבל ונתן לפניהם עשרה, כאילו הוא לקח עשרה, שזה כבר, כן, דיברנו אתמול, שלא בדיוק ברור מה זה אכילת קבע, מה זה אכילת ארעי, כאן קובעים. עשרה זיתים זה כבר קבע. אז אם לוקחים עשרה, הרי הוא כבר מתחייב במעשרות על העשרה האלו. אבל אליעזר אומר, מן המעטן טהור חייב, מן המעטן טמא פטור, מפני שהוא מחזיר את המותה. הוא אומר, הדין הזה תלוי. אם המעטן טהור, אז הוא חייב. נראה עוד שנייה, אוקיי? למה? ואם המעטן טמא, אז הוא פטור ממעשרות. הוא יכול לאכול אותם בלי לעשר. למה? כי הוא יחזיר את המותה. אז מה זה אומר? הבין הבא, שואלים, מה ישנה רשע או מה ישנה ספר? מה זה משנה אם המעטן טהור או מעטן טמא? אז מה אומרים? אמר רבי אבאו, רשע במעטן טהור וגברא טמא. מדובר שבן אדם טמא והמעטן טהור. אם לקחתי עשרה זיתים מתוך המעטן טהור ואני טמאה, אז ברור שאני לא אחזיר אותם. זה לא מעצי מהדר לי. ברור שאני אוכל את הכל ולא אחזיר אותם למעטן אם לא רציתי את כולם. אבל סיפה במעטן טמא וגברא טמא. הסיפה במקרה שגם המעטן טמא וגם אני טמא. אם אני טמא והמעטן טמא, מה יקרה? הם מניחים שהוצאתי ערימה של זיתים, אבל אני לא באמת מתכוונת לאכול את כולם, ואם כן אני אחזיר חלק. אז הוא אומר, במקרה הזה, דמצי מהדרבה שאני יכולה להחזיר אותם, יש רוב הסיכויים אני אחזיר אותם, ואם כן, מה שאני אחזיר אני לא חייבת במעשרות, כי אני אחזיר אותם למקום. ומה רואים מכאן? שגם נגיד שמתניתי נמי, רק ש... זה כבר התשובה. אז הם מניחים כרגע, אם אני במוקצה, ואני לוקחת חלק מהפירות, כן? אם, שוב, איפה אנחנו? אם דוחים את מרזוטרה ואומרים, שזה שאני אומרת, אני רוצה לאכול מכאן קובע למעשרות, אפילו שאין גמר מלאכה, לעומת... מה שמרזוטרה ניסה לטעון שזה שבת שקובעת למעשר כאן, ולא האמירה שלי. אבל אם באמת הולכים עם האמירה שלי, ואנחנו מנסים לפרש את דברי רבי אליעזר, הרי רבי אליעזר אומר במקרה אחר, שהמותר לא מתחייב במעשרות. וכאן אנחנו קבענו שכל מה שבמוקצה בעצם מתחייב במעשרות, למרות שאני לא אוכלת את הכל. אם כן, יש קושי לטיעון, שהאמירה שלי או הקביעה שלי שאני רוצה לאכול מכאן, יהפוך את הכל לחיוב מעשרות, למרות שלא נגמר המלאכתן, כן? כי הם לא התייבשו לגמרי. הם לא התייבשו לגמרי. אז אם כן, נגיד, יש בעיה כאן. זה לא הגיוני. צריכים לחזור למרזוטרה, שבאמת זה שבת קובע למעשרות. כי אם זה רק האמירה שלי, אז זה יותר דומה למקרה של הזיתים, שהוא קבע על ידי זה שהוא הוציא אותם, שהוא מתכוון לאכול, ואז מחזיר חלק, ועל החלק אין בעיה של מעשרות. אז לכן נניח שזה המקרה. ואם, כן, אנחנו נניח סליחה שזה דומה, ואם כן, אי אפשר לפרש את המשנה ככה, ונחזיר את דברי מרזוטרה, שבאמת זה שבת קובעת, ולא האמירה שלי. אבל גמרא מנסה לענות, אבל ידחו את הטענה, ויחזרו לדברי באמת מרזוטרה, שאפשר להוכיח מכאן את דברי רב נחמן, ששבת קובעת למעשר אפילו אם לא נגמר מלאכתו, אבל קודם מנסים לדחות ולהגיד, לא, אפשר להגיד, מדניתי נמי במוקצת האור וגברא טמא, זה לא מצא מהדר לה. אפשר להגיד שהמשנה גם מדברת, שהמוקצת האור, כל האזור שם בגג, ואני לקחתי פירות, כן, אני הייתי טמאה, ואם כן, אני לא אחזיר אותם למקום. אבל ברור שאי אפשר לפרש ככה, כי זה לא אותו מקרה. והם אומרים, והלא מוחזרים ועומדים הם, זה לא מקרה שהוצאתי מהמעטן והחזרתי. לא, אני עומדת ליד המוקצה. אני קובעת שאני אוכל מכאן לשבת. אני נוגעת בחלק. אני בכלל לא נוגעת באחרים. הם פשוט עומדים שם. ואם כן, שוב,
אם זה האמירה שאני קובעת, כן, שמכאן אני אוכל למחר, ואמרנו לפי רבי אליעזר, כן, שניסינו לדחות את דברי מרזוטרה, שכנראה זה אמירה שקובעת. אם האמירה קובעת, הרי האמירה קובעת לכל, אבל לפי רבי אליעזר, זה לא אמור לקבוע רק על מה שאני אוכלת, ולא על כל השאר. ואם כן, יש קושי כאן נגד הדחייה, נגד מרזוטרה, ובסוף אפשר לחזור למרזוטרה ולהגיד, באמת אולי מכאן אפשר להוכיח את דברי רב נחמן, שזה שבת שקובע למעשר, ולא ולא האמירה. Okay. אלא אמר רב שימי בר אשי, הוא אומר דחייה אחרת, כאילו סיבה אחרת לא לקחת את דברי מרזוטרה, רב אליעזר כאמרת, רב אליעזר לטעמי, דאמר תרומה קבע וכל שכן לשבת. הוא אומר, אולי אתה צודק, שהמשנה באמת מדברת ששבת קובע למעשה, אבל עדיין אי אפשר לומר מכאן, לתשובה ששאלתו של רב נחמן, שאלתו של רבא. רבא שאל את רב נחמן, האם שבת דומה לחצר, כן, שהחצר לא קובעת למעשרו כשיש, כשאין גמר מלאכה, אולי גם שבת לא קובעת למעשר, או האם שבת קובעת למעשר, כן, זה שאני התכוונתי לאכול בשבת, זה קובעת למעשר אפילו בלי גמר מלאכה. אז, מה הם אומרים? כן? רב נחמן אומר, שבת קובע למעשר, ואפשר להוכיח מדברי בלעזר במשנה. אז בא רב שימי בר אשי ואומר, אבל רבי אליעזר הוא דעת יחיד בנושא, והוא גם מחמיר בדין אחר לגבי תרומות ומעשרות, והוא אומר, הוא אומר שתרומה קבע, ולכן כל שכן שבת. מה זה תרומה קבע למעשרות? דתנן, פירות שתרמן עד שלא נגמרה מלאכתן, רב אליעזר אוסר לאכול מהן הרי וחכמים מתירים. ואם כן, אי אפשר ללמוד מכאן כי הוא דעת יחיד בנושא. ואם כן, אי אפשר ללמוד באופן כללי. אז הוא דוחה את ההוכחה מרב אליעזר לסיבה אחרת. מה זה המשנה הזאת? אם לקחתי פירות לפני גמר מלאכה, ואני לקחתי תרומה גדולה, זה משהו שלוקחים לפני מעשה. ברגע שאני לוקחת תרומה גדולה, בא רב אליעזר ואומר, הנה, זה קבע למעשרות, בגלל שאני כבר לקחתי חלק מה... כן, הפרשתי תרומה גדולה, הרי זה גם כמו ששבת קובעת, כן, שזה אכילה, כן, אכילת קבע, אפילו אם אני אוכל את זה הרי, זה שאני קובעת לאכול בשבת, זה אומר, זה סוג של גמר מלאכה, כן, זה מתגבר על גמר מלאכה לפי רבי אליעזר, גם זה שהפרשתי תרומה מוקדם מדי, זה גם קובע למעשר. ואם כן, הוא עקבי בשיטתו, אבל אחרים חוקים עליו, ולכן אי אפשר לומר מכאן תשובה לשאלה כללית, כן, רבא לא שאל את השאלה לפי רב אליעזר, הוא שאל שאלה כללית, כן, ופוסקים כחכמים נגד רב אליעזר, ולכן זה, אפשר לשים את זה הצידה, ואי אפשר להוכיח מהמשנה. עכשיו, הגמרא חוזרת ואומרת, תשמע מספר, אולי אפשר ללמוד את זה משיטת חכמים, כאילו, אם דחית, אמרת, אי אפשר ללמוד מרבי אליעזר, אולי אפשר ללמוד מחכמים. וחכמים אומרים, מה הם אומרים במשנה שלנו? חכמים, ואז יהיה די מקמיר למה שראינו בסוף הדף הקודם. עד שירשום ויאמר מכאן ועד כאן. הוא אומר, זה לא מספיק להגיד מכאן אני אוכל. חייבים לעשות סימן, נכון? באיפה שרוצים לאכול, ולקבוע דף קשה. אז עכשיו אומרים, כאן אפשר להסיק מה? תאמה, שוב. כמו שאמרנו קודם, אם הוא רושם ואומר מכאן עד כאן, הרי מה זה שקובע? אז אומרים, תמה דה ערב שבת בשביעית, אלא בר איסורי, הוא אומרים אותו דבר כאן. כל הסיבה שזה עובד, שמותר לו לאכול, זה בגלל שזה ערב שבת שביעית, שלא חייבים, סליחה, ערב שבת בשנת שמיטה, שלא חייבים לעשר. אבל מכאן אפשר להסיק מה? בשאר שני שבוע, בני איסורי נינו, כן? My time alive, משום דשבת קבעה, כן? הרי בשאר שני שבוע, שבני איסוריהם אסורים, אי אפשר לאכול, למה אי אפשר לאכול? כי שבת קבעה אותם למעשרות, אז בואו נוכיח מכאן. ושוב הם ידחו באותה דרך שדחו את דברי מרזוטרה מההתחלה, לא, שנה הטה, וזה החלק שהיה קשה להבין, כיוון דאמר מכאן ועד כאן אני אוכל למחר, קבע לי. כן, או לא, זה לא החלק הקשה, רק בסוף זה יהיה החלק הקשה, אבל הם אומרים, לא, אפשר להגיד,
בגלל האמירה, זה בדיוק מקביל למה שראינו בדברי רבי אליעזר. זה לא ששבת קובעת, זה האמירה שלו מכאן ועד כאן, זה מה שקובע למעשר, למרות שאין כבר מלאכה, ולא שבת. אז הגמרא שואלת, אי הכי מה יהיה שבת אפילו בכל נמי, אז אם זה האמירה שלו, אז היו צריכים להדגיש יום חול ולא רק שבת. אז הם אומרים, למה דיברו דווקא בשבת? הכמה שלמן דטבל מוכנו עץ השבת, שאם עברו תקנו מתוקן. שוב, רצו להדגיש, שוב אני אחזור על ההסבר שדיברנו מקודם, זה שלא אמרו, הרי זה מן המוכן, ורק דיברו על כך שמותר לי לאכול, אז כנראה הם רצו להדגיש, שאפילו אם לא יסרו, למרות שדיברו על מקרה שלא צריך לעשר, שוב זה החלק הקשה כאן, שהמשנה דווקא דיברה בדוגמה של שבת, כדי להגיד שאם במקרה עברתי ואיסרתי אותם, שנה שזה כן חיה במעשרות, הרי הם לא יהיו מוקצה. אוקיי? Okay? עדיין, כן, במקרה הזה, הם כן נחשבים למוכן עץ השבת, זה לא בעיה של מוקצה, זה בעיה שאי אפשר לעשר, אבל אם עברתי ועשיתי, הם מתוקנים, הפירות באמת מתוקנים, ומותר לאכול אותם. וזה אפשר לדייק מהמשנה, בזה שלא שימשו בלשון, הרי זה מן המוכן. עכשיו, מביאים סתירה למה שראינו מקודם, בדברי רבי אליעזר. Okay, אז ראינו, אם נחזור אחורה, כן, okay, למרות שדחינו את החיזוק של רמר זוטרה מהמשנה, דחינו בסופו של דבר בגלל שזה רק שיטת רבי אליעזר. אבל בעצם מה שיוצא מזה, שרבי אליעזר, או באמת זה רבי אליעזר, שקובע ששבת קובעת למעשה. אוקיי? זה, מבינים איך זה? כן, כי ניסינו להוכיח את זה מהמשנה, ניסינו לדחות ולהגיד, זה לא מיוחד לשבת, בסוף הם אומרים לא באמת, זה שיטת רבי אליעזר, כי בגלל הבעיה עם הזיתים והמעטן של... יש מותר וזה, כנראה זה לא הסיבה שהאמירה שלו קבע, אלא שבת קבע למעשרות. בסוף אומרים, אי אפשר להוכיח את דברי רב נחמן מזה, כי זה רק שיטת רבי אליעזר וחכמים חוקים. אבל בעיקרון, אם נסתכל רק על רבי אליעזר, רבי אליעזר באמת אומר ששבת קבע למעשרות. אז אם כן, הגמרא מביאה סתירה ורמיני, כתוב במקור אחר, מקור תנאי, היה אוכל באשכול, אני מתחילה לאכול ענבים. עכשיו, ענבים לא נחשבים נגמרים עד שעושים משם מהם יין. כי הענבים לרוב לא מיועדים לאכילה, אלא להכנת יין. אז התחלתי לאכול באשכול, וגם אני בחוץ, כן? לא הגעתי לחצר. ונכנס מגינה לחצר, כן? מה בעצם גורמת לחיוב מעשרות עם הענבים? כשאני מביאה אותם בפנים, לתוך החצר. אז אני... מראה שאני מתכוונת לאכול אותה. אז רבי אליעזר, אז אם התחלתי לאכול, ואני נכנסת מהגינה לתוך החצר, שזה יותר פנימי, כן? וזה מה שמתחייבים במעשרות, רבי אליעזר אומר, יגמור, הוא אומר, אפשר להמשיך לאכול. כי בעצם התחלתי לאכול לפני שהייתי חייבת, אני יכולה להמשיך. רבי יהושע אומר, לא יגמור. רבי יהושע אומר, חצית את הקו, אתה כבר בחצר, אי אפשר. זה לא החשוב לענייננו כרגע, אבל כאן זה חשוב. חשכה בלילי שבת. אני מתחילה לאכול ופתאום נכנסת שבת. ואני רוצה להמשיך לאכול. עכשיו מה אמרנו? אם אני אוכלת אותם הרי ביום רגיל זה בסדר. אני לא חייבת במעשרות. אבל כל אכילה בשבת נחשבת כיף. אז אני באמצע לאכול ופתאום נכנסה שבת. אם אני יכולה להמשיך או לא. רבי אליעזר אומר יגמור. עכשיו מה היינו מצפים מרבי אליעזר? אם רבי אליעזר אומר ששבת קובעת אפילו שאין בו גמר מלאכה, הנה, אני, כן, זה לא גמר מלאכה כי זה לא ראוי ליין עדיין, אבל, כן, קודם נכנסו לחצר, זה דוחה, כן, או שבת אמורה לדחות, לפי רבי אליעזר, אבל רבי אליעזר אומר, אפשר לגמור, זה שזה שבת, זה לא, כן, זה לא מפריע לה. ורבי יהושע אומר, לא יגמור, יהושע אומר, שבת קובעת, אז חייבים לעשר מקודם, כן, ולכן אי אפשר. זה נראה כסתירה. אז איך פותרים את הסתירה? הטעם כדקטני טעם עלו. שם יש סיבה אחרת. רבי נתן אומר, וכתוב בברייתא דווקא את הדבר הזה, זה הלשון כדקטני, כמו ששנינו בברייתא על זה, את הסיבה. רבי נתן אומר, לא כשאמר רבי אליעזר יגמור בחצר יגמור, אלא יוצא חוץ לחצר ויגמור. כשהוא אמר, כן, עברת מהגינה לחצר, ומותר לגמור בתוך החצר, לא, זה לא ככה. אם נכנסת לחצר,
תצאי מהחצר, אם תצאי מהחצר ואת חוזרת לגינה, אז מותר להמשיך לאכול הרי. ולא כשאמר רבי אליעזר יגמור בשבת יגמור, הוא לא מתכוון שמותר לגמור בשבת, אלא ממתין למוצאי שבת ויגמור. מה הוא צריך לעשות? אם התחיל לאכול לפני שבת, ואז נכנסה שבת ומפסיק לאכול, הוא רוצה להמשיך לאכול בשבת, אחרי שבת, מותר לו. ואז אין בכלל קביעת סעודה של שבת, ולכן זה לא סתירה. שלא נתבלבל בין זה למה שלמדנו מקודם. מקודם למדנו שזה שהוא קבע, שבת, הוא קבע לאכול אותם בשבת, כבר במוצאי שבת כבר מתחייבים במעשר, אי אפשר אפילו במוצאי שבת לאכול. אבל זה בגלל ששבת קבע למעשרות. כאן נכנסה שבת, אבל הוא הפסיק לאכול. אז אין אכילה בשבת שקובע למעשר. וזה לא סותר את מה שרבי אליעזר אמר מקודם, כי הוא פשוט לא אוכל בשבת כאן. אז כל העניין הזה לא באמת סתירה. עד עכשיו הכל היה דעת, כאילו רב נחמן, ראינו שרב נחמן אמר ששבת קבע למעשרות, אפילו אם אין בו דבר מלאכה, כן? כל זה היה בעקבות התשובה שלו. עכשיו אנחנו מביאים שיטת רבין בשם רבי יוחנן, כאילו רבין היה חמי הנחותי, שירה מארץ ישראל לבבל, והביא את תורת בבל, תורת ארץ ישראל לבבל, והוא אומר תשובה אחרת, הוא חולק על... על רב נחמן. כי את הרבן אמר רבי יוחנן, אחד שבת, ואחד תחומה, ואחד חצר, ואחד מקח, כולם אין קובעין אלא בדבר שנגמרה מלאכתן. עד עכשיו דיברנו כל הזמן, שלא היה גמר מלאכה, אבל הבן אדם הביא את זה לתוך החצר, האם זה קובע. שבת, כן, החליט, אני אוכל אותם בשבת, האם זה קובע. תחומה, הוא הפריש תחומה, כן, ראינו רבי אליעזר אומר, זה קובע אפילו אם אין גמר מלאכה. כן, קובע למעשרות. אז כאן אומר רבי, גם שבת, גם תחומה, גם חצר, והוא מוסיף עוד רביעי, גם מקח, זה שאני קונה משהו ממישהו, כל הדברים האלו לא מתחיל עכשיו השעון לטקטק, ובעצם אני חייבת במעשרות ולא יכולה לאכול, אלא אם כן נגמרה מלאכתן. כך הוא קובע, אוקיי? בניגוד למה שרב נחמן אמר. עכשיו נעבור אחד אחד, המבנה הוא די בסיסי, נעבור אחד אחד ונגיד בכולם חוץ מאחד שקודם נביא משהו אחר ואז נביא גם את זה, אנחנו מראים, רבי יוחנן היה צריך להגיד כזה דבר כדי לחלוק על דעה מסוימת, להגיד אני לא מסכים איתו בעניין הזה, אני לא מסכים איתו בעניין הזה, אני לא מסכים איתו בעניין הזה, אבל בואו נראה. שבת להפוקה מדהילה, היינו יכולים להגיד שבת להפוקה מדרבי אליעזר, כי הוכחנו שרבי אליעזר אומר כך, למה דווקא לקרוא את הלל? כי הלל אמר את זה במפורש, ורבי אליעזר לא אמר את זה במפורש. זה אפשרות אחד להבין, כן, אנחנו דייקנו מדברי רבי אליעזר, אבל לא היה ב-100% ברור מדברי רבי אליעזר, זה היה כל הדיון שלנו. והלל, אפשר גם להגיד, הלל היה קודם לרבי אליעזר, ולכן ברגע שלהפוגע מדי הלל, אז להפוגע מכל מי שהלך בשיטתו. דתניה, מה אומר הלל? כתוב, המאמר פירות ממקום למקום, עכשיו כתוב לקצור, אבל זה אמור להיות, והגרם מתקן, זה אמור להיות לקצוע, שזה לייבש אותם, ולא לקצור, אוקיי? הוא עושה הרימה של פירות, שהוא מביא ממקום למקום, כאילו הוא פקח את כל הרימה ממקום למקום, בכדי לייבשן, זאת אומרת, הוא מוכיח שאין גמר מלאכה עדיין, וקדש עליהם היום, כן, ואז נכנסה שבת, אז אם הוא רוצה לאכול, כן, אמר רבי יהודה, הלל לעצמו אוסר. הוא אומר, אסור לאכול, כי מה יהיה? כל אכילה זה אכילת קבע, כי זה שבת, ואם כן יתחייב במעשר, והוא לא יכול לעשר, כי זה שבת. Okay, אבל מה כתוב? הלל עצמו אוסר. רק הוא חושב שאסור, חכמים חלקו עליו, ושוב רבי יוחנן בא להגיד, אני לא מסכים עם הלל בעניין הזה. חצר, להפוקה מדי רבי יעקב. אז מי אומר בחצר שהחצר קובע אפילו לא גמר מלאכה? דתנן, כתוב במשנה, המעביר, אולי זה ברייתא, יכול להיות, לא, זה משנה, סליחה, המעביר טעינים בחצרו לקצות, okay, שוב, זה די דומה, הוא מעביר כאן, לא, זה לא עניין של שבת, זה עניין של חצר, הוא מעביר טעינים בתוך החצר כדי לייבש אותם, בניו ובני ביתו אוכלים מהם הרי ופטורים מן המעשר, הנה רואים, אין גמר מלאכה, אבל זה בתוך החצר, נכון? חצר לא קובעת, כן? אז מה אומרים? פטורים מן המעשר, זה דווקא תואם את מה שרבן אמר בשם רבי יוחנן,
אבל כתוב תם, כאן בתם העלה יש ברייתא על המשנה, ששם אומרים, רבי יעקב מחייב ורבי יוסי ורבי יהודה פוטר. מחלוקת המוראים, רבי יעקב דווקא חושב, בגלל שהוא הביא את זה לחצר, לא משנה שאין גמר מלאכה, הרי הוא קבע למעשרות. אז רבי יוחנן בא לחלוק עליו ולהגיד, אני פוסק כרבי יוסי ורבי יהודה. תחומה זה כבר למדנו. להפוק עם את רבי אליעזר, תצנם, פירות שתרמן עד שלא נגמרה מלאכתן, רבי אליעזר עושה לאכול מהן הרי, וחכמים מתירים, כן? אם הפרשתי תרומה גדולה לפני גמר מלאכה, לפי רבי אליעזר, אני כבר מתחייבת בכל המעשרות, אסור לי לאכול מהן הרי, שום דבר, כן, כבר התחיל חיוב מעשרות. לפי חכמים, לא התחיל זה שעשיתי את זה בשלב מוקדם, זה לא, כן, זה לא דוחה את העניין של גמר מלאכה, עדיין מחכים לגמר מלאכה. אז שוב, רבי יוחנן בא להוציא, כן, להגיד, אני לא מסכים עם רבי אליעזר. מקח. כאן מתחילים, זה המבנה האחד שקצת שונה, קודם יוכיחו, יחזקו את דבריו במקח, אחר כך יגידו שהוא חולק על מישהו ספציפי. מקח כדתניא, כפי שמופיע בברייתא, למרות שכתוב כדתנן, כאן זה באמת ברייתא, הלוקח תאנים מעם הארץ. שוב, זוכרים שעמי הארץ היו חשודים שהם לא לקחו תרומות ומעשרות, אבל כאן השאלה, אם אני קונה מעם הארץ לפני גמר מלאכה, אוקיי? למה זה לפני גמר מלאכה? זה במקום שרוב בני אדם דורסים. תאנים מוכנים, אבל אם אני חיה במקום שרוב אנשים קודם מייבשים את התאנים, ואז דורסים אותם, זוכרים שדיברנו על כל מיני מקרים שמביאים כאילו עוגה כזאת של עיגולי דבלה, שזה תאנים מיובשים שהם בצורה של כאילו עוגה כזאת, אוקיי? עיגולים כאלה. אז אם ככה, אז כשאני קונה אותם, לוקח זה לקנות, אני קונה אותם בצורה שאין בהם גמר מלאכה, כי אנשים מייבשים אותם קודם. אז אוכל מהן הרי, מותר לי לאכול מהן הרי, כי מה? כי מקח לא קובע למעשרות, זה חיזוק לדברי רבי יוחנן. זה שקניתי זה לא אומר שזה יותר חשוב מגמר מלאכה וזה יקבע למעשר. ואז עניין אחר, מעשרן דמי, אוקיי? Okay? יוצא משהו מוזר כאן. מצד אחד אומרים, לא התחייבת במעשרות עדיין. ואנחנו יודעים שם הארץ חשודים שהם לא לוקחים תרומות ומעשרות. אז בדרך כלל אני קונה משהו שכן מוכן מעמי הארץ, אני צריכה להניח שאולי לא הפרישו תרומות ומעשרות, ואני חייבת לעשות. גם כאן. למרות, כן, קניתי מעם הארץ, וכנראה הוא לא הפריש תרומות ומעשרות, ולכן אני צריכה לעשות. אבל אומרת כאן הברייתא שאני רק מעשר אותה מספק. כי למרות שלא היה גמר מלאכה עדיין, כי יש עניין שחבר לא מוציא שום דבר תחת, חבר זה ההפך מעם הארץ, מי שמקפיד על הלכות, במיוחד הלכות תרומות ומעשרות, אם אני קונה מהם, אני יכולה להניח שהוא לא מוציא שום דבר מהבית שלו, כאילו מהשדה שלו, בלי לעשר אותם. ולכן אני יכולה להניח שכבר הפרישו. עמי הארץ הם לא ככה. אז כאן אומרים, אפילו אם אין גמר מלאכה, אנחנו מניחים, אם קניתי מחבר, שהוא הפריש תרומות ומעשרות כבר. ולכן אני לא חייבת כשאני קונה. אבל, אם זה מעם הארץ, כאן יש ספק, אבל זה עדיין רק ספק. יש סיכוי גדול באמת, שגם העם הארץ לא יוציא שום דבר בלי לעשר. ולכן אני לא חייבת בתורת ודאי במעשרות, רק במספק. אוקיי? אז יש כאן משהו קצת מבבר, כי מצד אחד אנחנו אומרים שלא קבעו אותם למעשרות עדיין, ומותר לי לאכול הרי מהם. אבל מצד שני, אם אני רוצה לאכול קבע, אני חייבת לאסר אותם בדמי. אז עכשיו אומרים, מהברייתא הזאת, הם קצת סוטים מהנושא, שמע מינה צלת, אפשר לדייק שלושה דברים. שמע מינה, מקח אין הקובעת, אלא בדבר שגמרה מלאכתו. כן, שהמקח לא קובע חיוב מעשרות, אלא אם כן, כבר יש גמר מלאכה, כי כאן זה לא היה גמר מלאכה ולא התחייבתי. ושמע מינה, רוב עמי הארץ מעשרים הם, כן? כי אחרת זה לא היה דמי. אנחנו יכולים להניח שרוב עמי הארץ באמת כן מעשרים. ושמע מינה, וכאן זה הדבר הקצת מוזר, מעשרים דמי מימי הארץ אפילו בדבר שלא נגמר מלאכתו. כאילו מצד אחד אנחנו לא מתחייבים במעשר ואפשר לאכול אותם הרי, בלי גמר מלאכה, מצד שני, לומדים כאן שכן יש לעשר אותם דמי, ואפילו אם לא נגמר מלאכתן, עדיין מעשרים מימי הארץ. אבל בואו נחזור לענייננו, אז רבי יוחנן שאמר, מקח לא קובע למעשרות אם לא נגמר מלאכתו, להפוקי, עכשיו אנחנו חוזרים, הוא חולק על מישהו אחר, להפוקי מהד אתנן, המחליף פירות עם חברו, אם החלפנו פירות זה עם זה, זה לאכול וזה לאכול, אם אני התכוונתי
לקחת פירות שלך בכדי לאכול, כן, אנחנו עושים שנקרא barter, כן, אני לוקחת את שלך, את לוקחת את שלי, אז במקום להעביר כסף, אז אם אני התכוונתי לאכול ואת התכוונתי לאכול, או אני התכוונתי לקצות, לייבש אותם, ואת התכוונת לייבש אותם, כן, שנינו התכוונו לייבשם, או זה לאכול וזה לקצות, או אני התכוונתי לאכול ואת התכוונתי לקחת את שלי לייבשם, חייב, אוקיי? כבר מתחייבים במעשרות, כאן רואים, זה הדעה שחולק עליו רבי יוחנן, כי הוא אומר, לא משנה אם נגמרה מלאכתו או לא, אם התכוונתי למשהו אחר וזה עוד לא נגמרה מלאכתו, אם התכוונתי לייבשם, עדיין אני חייבת במקח, כאילו המקח זה מה שמחייב אותי, זה כאילו כבר נחשב, זה יותר חשוב מגמר מלאכה, לפי תנא קמא, אז על זה חולק רבי יוחנן וסובר שמקח אין בו, והוא מסכים עם רבי יהודה. רבי יהודה אומר, לאכול חייב לקצות פטור, כן, רק אם התכוונתי לאכול אותם, אז יש גמר מלאכה ואז אני חייב. וכך הדרנה לכם הביא, ובכך אנחנו מתחילים פרק אחרון במסכת ביצה. משילין פירות דרך ערובה ביום טוב. עכשיו אנחנו נתחיל את הפרק, בהמשך נדבר על עירוב תחומים. עכשיו אנחנו מתחילים עם משהו שנראה אולי כזלזול יום טוב, סוג של טרחה יתרה ביום טוב, כל מיני כאלה עניינים, אוקיי? שזה אולי זלזול ביום טוב. אז מה מותר לעשות? יש לי פירות בגג, מתייבשים, כן, אני מייבשת אותם. מה קורה? פתאום אני רואה שירד גשם. זה יום טוב, אני רוצה להציל אותם, כי זה יערוס את כל הפירות. אז מה מותר לי לעשות? אי אפשר לאסוף אותם כולם ולהוריד אותם דרך סולם או משהו מהגג. אלא, התירו, משילים פירות דרך ערובה ביום טוב. אני יכולה להוריד אותם דרך הערובה בגג, יש ערובה, כן? דרך הערובה, חלון כזה, אני יכולה להוריד אותם למטה. משילין זה להוריד, נדבר על הלשון הזה בגמרא. אבל לא בשבת, בשבת אסור לעשות כזה דבר. ומכסים פירות בכלים מפני הדלת, יש לי פירות בגג, אני יכולה לחסות אותם בכלים, אם מתחיל לדלוף עליהם איזשהו משהו, כמים או משהו כזה. וכן כדי יין וכדי שמן, גם הם אפשר לחסות עם כלים, ונותנים כלי, אוקיי, יש ויכוח כאן, שימו לב שלא מופיע שבת כאן. אז יש ויכוח בין רש"י ואחרים, האם זה רק ביום טוב או גם בשבת, כי הראשון היה כתוב ביום טוב כן, לא בשבת, כאן לא כתוב, ובאחרון כתוב אפילו בשבת, אז לא ברור לגבי האמצע. ונותנים כלי תחת הדלף בשבת, אם מתחיל להיות דליפה, כן אני יכולה לשים כלי מתחת, כן זה קורה בהרבה בתים כאן, שפתאום יש הרבה גשם ומים מתחילים לדלוף לתוך הבית, אז מותר לשים כלי בכדי להגן, זה אפילו בשבת מותר. אז קודם יש עניין לשוני כאן, ויכוח לשוני, מה הלשון של המשנה, אם המילה זה משילים או אולי מילה אחרת. איתמר רב יהודה ורב נתן, אחד תני משילים ואחד תני משחילים. אז אמר מרזוטרה, מאן דתני משילים לא משתבש, ומאן דתני משחילים לא משתבש, אפשר להסביר גם זה וגם זה. כאן הם יגידו לאטימולוגיה של מילים. מאן דתני משילים לא משתבש, תכתיב כי ישר זיתך, כשהזיתים נופלים, כן זה פסוק מהתורה מספר דברים. אז זה מלשון נפילה, כן, אז הורדה. ומאן דתני משחילין לא משתבש, דתנן השחור והכסול. כי זה משנה, ושם מדובר על מה זה שחור, שנשמתה ירחו, מדובר על בהמות, שחור זה אם נשמת הירח, אז מה לומדים? שחור זה נשמה, כן, זה מלשון ירידה. כסול שאחד מירחותיו גבוהה מחברתה. כי זה בענייני הטריפות. אמר רב נחמן בר יצחק, עכשיו נראה שלא רק היו שתי גרסאות, או משילים או משחילים, אלא היו עוד כמה. אמר רב נחמן בר יצחק, מאן דתני משירין לא משתבש, ומאן דתני משחירין לא משתבש. אוקיי, במקום למד, רש, אוקיי, שזה למד ורש הרבה פעמים בשפות, כן, מתבלבלים ביניהם. ומאן דתני מנשירין לא משתבש, יש גם עוד נוסח מנשירין. אז מאן דתני משירים לא משבש דתנן, רבי ישמעאל אומר, נזיר לא יחוף ראשו באדמה מפני שמשיר את השיער, כן, הנזיר לא יכול לחוף את הראש עם אדמה, כי ראינו את זה כן לפני יום, יומיים, כן, שאדמה גורמת לשירת השיער, דיברנו על זה עם הבהמה. ומאן דתני משחירים לא משתבש, דתנן השחור והזוג של ספרים, כן, זוג של ספרים ושחור, שחור זה סוג של מספריים שהיו מורידים כמו תער, אז שחור זה מלשון להוריד. אף על פי שנחלקו טמאים, זה עניין בדיני תרומה וטהרה, אם
כי הם היו שני חלקים, אם הפרידו ביניהם כל חלק עובד לבד, ולכן כל חלק ראוי לקבל תרומה בפני עצמו. ומן דתני מן שירים לא משתבש דתנה, מי שנשרו כליו במים, מהלך בהם ואינו חושש. אם התרטבת בשבת או בחג, כן, אפשר להמשיך ללכת למרות שהבגדים רטובים לגמרי, כי לא חוששים שמישהו יחשוד שאולי עשית כפיסה בשבת. אינמי, או יש עוד אפשרות לומר מנשירים, מהדתנן, איזה הוא לקט הנושר בשעת קצירה. מה זה לקט? זה מה שנושר בשעת קצירה. שוב, כל אלו זה לשון ירידה, כן, להוריד משהו. עכשיו, שאלה האחרונה להיום, תנן, משילים פירות דרך ערובה ביום טוב, עד כמה? כמה מותר? בטח יש איזושהי הגבלה, הרי זה, כן, הרבה, זה כבר ממש עבודה. אז אמר רבי זרע, אמר רבי אסי, ואמרי לה, אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, כאותה ששנינו מפנין 4-5 קופות של תבן ושל תפועה מפני האורחים ומפני ביטול בית המדרש. אם זוכרים, זה דווקא נקרא פרק מפנים מהמשנה הזאת במסכת שבת, אפשר לפנות קופות גדולות של תבן או תפועה, אם צריך את המקום לשים שם אורחים, כן, באוצר, או בביטול בית המדרש. אוקיי? אז אומרים, מכאן אפשר למור גם כאן 4-5 קופות, אוקיי, של פירות. אז אומרים, רגע, מי אמר שיש להשוות בין הדברים האלה? דילמה שאני הייתם דעיק הביטול בית המדרש, אולי שם יתירו יותר בגלל שיש ביטול בית מדרש. כאן זה לא ביטול בית מדרש שיש כאן, אז אולי לא, אך הדלק הביטול בית מדרש אולי יתירו פחות. אינמי, או אפשר להגיד, היינו תם עד 4-5 קופות שערי משום שבת, תחמירי ולא עתי לזלזולי בו. ועוד סיבה שיש להקל יותר בדיני שבת, שזה קצת אנטי הגיוני, ובגלל ששבת חמור כל כך, אז לא יבואו לזלזל אם נתיר לעשות כזה דבר. אבל יום טוב דקיר ואתי לזזורי בו, כלל כלל לא. אבל יום טוב שהוא קל יותר, ואם נתיר להשאיר הרבה פירות דרך הרבה אנשים יבואו לזלזל, אולי לא יתירו. אוקיי, עכשיו, יש קצת בעיה בנוסח. כלל כלל לא, זה נשמע אסור בכלל לעשות. כנראה העניין אסור בכלל לעשות בכמויות גדולות כאלה. עכשיו יגידו בדיוק ההפך. אולי יש להקל יותר ביום טוב ולאפשר יותר. אינה מלידך גיסה, בכיוון הפוך אפשר להגיד. התאמנו תם הדלקה הפסד ממון, שם זה לא שום הפסד ממון, זה רק שצריכים את המקום למישהו. אבל הרדיקה הפסד ממון אפילו תובנמי. כאן, בגלל שיש הפסד של כל הפירות, אולי דווקא יתירו. ביום טוב לעשות יותר ממה שמתירים בשבת. אז ראינו שאולי באמת אין לה רוח שרה בעיניהם, או להחמיר יותר ביום טוב, או להחמיר יותר בשבת, לא בדיוק ברור, אבל אולי באמת זה לא מקרה טוב כדי לערוך השוואה לדין שלנו ביום טוב, ובכך נסיים להיום שיום טוב לכולם.